אחי הרבי שוחח עם מנהל בית החולים. אחי. בוא תתאר לנו קודם כל בבקשה את הסיפור של אותה פגע, שבאמת מקרה נדיר של פגע שנולדה בעצם לאימא חולת קורונה. אז בוקר טוב, במהלך סוף שבוע הגיעה לנו אישה בהיריון בשבוע ה-27 שלה, אישה מאומתת עם קורונה לאחר שהיא לא חשה בתנועות העובר, הגיעה למחלקת הקורונה, אנחנו כאן ערוכים במחלקת הקורונה לקלוט מטופלות בלידה או בהיריון, בדקנו אותה וראינו מצוקת עובר, ולכן במחלקת הקורונה עשינו לה ניתוח קיסרי דחוף, יש לנו שם חדרי ניתוח יהודיים רק לחולי הקורונה, והוצאנו את הפגע, נאלצנו להנשים אותה. אני מבין שמלבד העובדה שהיא פגעה, היא גם יש לה איזה תסמינים שלה, של קורונה, כלומר נולדה חיובית לקורונה, אפשר לומר. לא, זה לא מדויק, אנחנו לקחנו לה בדיקה והבדיקה היא חיובית חלש, אז אנחנו עדיין לא יודעים את המשמעות האם היא נדבקה או האם זה שאריות מהאם. אנחנו נעשה לה היום או מחר בדיקה נוספת, ואם היא תהיה חיובית אז היא תוגדר כחולת קורונה. יכול להיות שלא, כי העברה היא לא תמיד שכיחה במהלך ההיריון. בכל מקרה היא נמצאת כרגע בחדר עם לחץ שלילי, באינקובטור מיוחד, מבודדת, ואנחנו מתייחסים אליה כאילו כרגע עם מחלת קורונה. איך מתנהל הקשר בינה לבין האם? הרי אני מבין שהיא מקבלת חלב אם, אבל האמא אסור בעצם לראות אותה כרגע. נכון, האם מאושפזת אצלנו ומתאוששת מהניתוח במחלקת הקורונה. האבא הוא נמצא, גם הוא חולה ולכן הוא נמצא בביתו. אנחנו מעדכנים את ההורים כל הזמן בטלפון ושולחים להם סרטונים בוואטסאפ ומראים להם את הילדה שלהם, ועל ידי כך אנחנו בעצם שומרים על הקשר. האמא שואבת חלב ואנחנו נותנים במידת האפשר לפגע את החלב, את חלב האם, יחד עם הזנה נוספת שמחויבת המציאות. בשבוע 27 זה סיכויים טובים להישרדות בעצם? אנחנו לשבוע 27 יש סיבוכי פגות שלא קשורים לקורונה, אבל בהחלט יש סיכויים טובים להישרדות. אנחנו היום נעשה ניסיון ראשון להוציא את המכשיר הנשמה ולראות אם היא יכולה להמשיך ולנשום, וניתן לה את הטיפול המיטבי כמו שאנחנו נותנים לכל הפגים, ונקווה מאוד שהיא תצא מזה ללא סיבוכים. כרגע המהלך הוא מהלך תקין.